להצטרף או להוסיף אם גם מוצאים צורך. כל מי שעבד איתך או רקד איתך או עשה גגה מכיר את הדגש שאתה שם על התחושות הפיזיות. ורציתי להתחיל משם ולשאול מה הופך את התחושות הפיזיות לנקודת מוצא כל כך משמעותית בגישה שלך לתנועה? הבנתם את השאלה? מה הופך את התחושות, את התחושות הפיזיות לדבר נקודת מוצא משמעותית בגישה שלך, בגישה שלי לתנועה? לתנועה. זו שאלה מאוד יפה. תודה רבה. אני שמח, היא מאתגרת גם, כי ישר נכנסת פנימה לדבר שאולי באמת יותר משמעותי, וזה קשור לעדינות. אם נחשוב על ההפך של עדינות, אז אני חושב שזה גסות. ואם נחשוב על המקור של גסות, אז אפשר להגיד שזה קהות חושים. והקשבה לתחושות שלנו היא ההפך מהקהות. היא מה שמעודד את הערנות, מה שמאפשר לנו לצמצם את הפער בין מה שאנחנו חושבים שאנחנו עושים מה שאנחנו באמת עושים. עולם התחושות, קודם כל איך נוח לנו או לא נוח לנו בגוף, איפה חסום לנו, איך מודעים לחסימה ומכניסים שם תנועה. המשקל, זרימה בגוף, המרחק בין החלקים של הגוף שלנו, הארגון של הגוף בחלל וביחס לאנשים אחרים, הווליום, הרבה בעולם התחושות קשור לווליום, לעוצמה. ואני מאוד אוהב את אם אפשר לדמות את זה לווליום של סאונד, למה שנקרא סף השמיעה, המקום שבו הסאונד מתחיל לעלות, והרגע שבו אנחנו שומעים אותו, שם לעצור. ואם אפשר לדמות גם לדמות תחושות אחרות, שהרגישות שלנו אל הדברים שקורים נמצא בסף השמיעה, אנחנו מתחילים להיות יותר ערניים, יותר מודעים, ואז גם מותר לעלות את הווליום, ומותר להגזים. רצוי להגזים גם. ואני מקשר את זה לעדינות, כי עדינות מבחינתי, מבחינתנו, זה גם יכול להיות אגרוף עדין. אפשר לתת אגרוף עם ידיים עדינות.
שלום, ערב טוב. זה גם דבר שהוא אינסופי ביכולת שלנו להעצים אותו, את התחושות. למשל, אני יכול לבקש מכם רגע לזוז טיפה ולהרגיש את האור שלכם בתוך הדבר שאתם לובשים. אתם מרגישים רגע את החיכוך? מרגישים את החיכוך של מה שאתם לובשים? גם אבל בגב למשל, וגם בטוסיק וגם את הגרביים, תרגישו מן הקשבה כזו, או את הברכיים נגד המכנסיים שלכם, או את הצלעות. מרגישים? אל תתנגדו רגע, תרגישו. תנסו רגע למצוא את התחושה של הכתפיים, הידיים. דבר נורא פשוט, התחושה של האור בתוך משהו פוגש, את הבגד שלו. זו מודעות שלפני שדיברנו עליה, גם אני לא הייתי מודע אליה. אבל ההקשבה הזו היא חשובה, ויש לה גם הד לעוד דברים. אולי תדבר קצת על ההד הזה, איך זה קשור למחשבה שלנו, לדמיון שלנו, לרגשות שלנו, לרוח שלנו, לכל הדברים הנוספים שמרכיבים אותנו. הבנתם את השאלה? אני חושב שזה מאוד קשור לזה שאנחנו, עם עולם התחושות וההקשבה, אנחנו קודם כל חיים את הרגע. זה מעצים את הרגע, זה משבח את הרגע. בלי לשכוח מאיפה באנו. וכשלא שוכחים מאיפה באנו, אבל מעצימים את הרגע, זה ההשקעה הכי טובה בעתיד. וכשההקשבה הזו מדויקת, משוכללת, אפשר לעשות עם זה דברים נפלאים. קודם כל אפשר לתקן עם זה הרבה דברים שקשורים אלינו. אחד הדברים המאוד משמעותיים בתנועה שלנו, הריקוד הוא מאוד תובעני. וגם תנועה לאנשים שלא רוקדים, שוחקת. הקשבה מסוג מסוים שקשור לעדינות, שקשור לזה שאנחנו גם יכולים למצוא תענוג במקביל למאמץ, יכולה להביא ללונג'יביטי, לאריכות ימים. יכולה להביא לאיזון. ואיזון יכול להביא גם למשהו שפותח את המוח, למשהו שאני קורא לו יילדינג. איך אומרים יילדינג? To yield. הסימן הזה בזכות קדימה, מכירים את הסימן, מי שנוהג, יילדינג, זכות קדימה, בבקשה, תעבור, אין בעיה. הקטע הזה של, בבקשה, תעבור, אין בעיה. היילדינג הזה הוא גם קשור לעדינות. הוא גם קשור לעולם תחושות, הוא גם קשור לרגע. עניתי לך קצת? אתה מדבר על מודעות. נכון. אוקיי. ואתה מדבר על המודעות של מי שזז. על המודעות של הרקדנים, של הרוקדים. מה לגבי המודעות של הצופים, של הקהל? באיזה אופן הערנות הזאת יכולה להדביק אותם במפגש עם העבודה על הבמה. זה נכון, אולי החלוקה הזו, אבל היא גם אפשר לחלק אחרת, כי כולנו זזים, קודם כל. וההצעה שלי, שקשורה לגגה או בתנועה, היא לא מפרידה במהות בין רקדנים ובין צופים. למבחינתי כולנו משתמשים, כולנו זזים. אני מדבר על העבודה הכוריאוגרפית. כן. כשאתה מדבר על הניסיון של חוויית הצפייה באנשים אחרים זזים, אז אני חושב על עצמי, מסתכל על אנשים אחרים זזים. אני חושב שהעניין של לחיות את הרגע והזמינות שלי, בלי לתת לנקודות התייחסות, point of reference, להשפיע עליי בזכות היכולת שלי להזדהות,
ובזה אני מדבר גם לזהות את את העדינות של האחר, לזהות את הניואנסים, לזהות את את הצבע שלו, את המרקמים שלו, את החקירה, את הקושי או האתגר, את החולשה שלו. זה כל דברים שקשורים מתוך איזשהו ניסיון שגם חוויתי על עצמי. ואז בזמינות שלי לרגע, ובארגז הכלים שלי כצופה, לזהות את כל הדברים האלה, אני יכול מאוד להעצים ולדייק בחוויה שלי, וכאן גם כן להגיע לכוונת המשורר. יותר ויותר, אם פעם אמרתי, ואמרתי באמת, שההצעה שלי היא, זה לא עניין שיבינו כל כך, וכל אחד יכול לקחת מה שהוא רוצה, מין אמרות כאלה שהיום אני ממש לא מזדהה איתם. היום אני רוצה שיקחו את מה שאני מתכוון, מאוד, ואני, יש לי כוונה מאוד ברורה. אם פעם היה הרבה יותר חשוב שאוהבו אותי, ולא אכפת לי אם יאהבינו אותי או לא, היום אני רוצה שיאהבינו אותי. אולי יאהבו אותי. אבל אז זה קשור לזה. זה שינוי משמעותי. לא, אני חושב שזה שינוי, באמת, אתה מרגיש שאתה מבין איך הדבר הזה שנקרא תיאטרון פועל? כי בעיניי זה מאוד מסתורי, ואני חושב שהרבה פעמים בתור יוצרים, בתור אומנים, אנחנו יודעים, לבנות את המכונה. אנחנו יודעים ליצור את הרגע הזה, אבל לאו דווקא בגלל שאנחנו באמת, אנחנו לא באמת יכולים להסביר איך זה עובד. אנחנו יודעים לעשות את זה. אנחנו לא בדיוק יודעים להסביר איך זה עובד. ואתה מרגיש שאתה מבין איך זה פועל? הקסם של התיאטרון, או הרגע הזה של ה... מה קורה שם בעצם? מבין למה אני מתכוון? אני חושב שהתשובה לשאלה הזו מצטרפת להמון דברים שאני יודע ואני לא יכול להוכיח. ובאמת יש המון דברים כאלה. תן דוגמה. שיש חיים מחוץ לכדור הארץ. אני יודע. זה נשמע יומרני? לא, זה נשמע סביר. אבל אני לא יכול להוכיח את זה, נכון? תן דוגמה יומרנית. שאין אלוהים. אוקיי. דוגמה יומרנית היא שאין אלוהים, ואני לא יכול להוכיח את זה. אבל אני יודע את זה. יש רשימה די ארוכה של דברים שאני יודע ולא יכול להוכיח. אז אתה אומר שהידע, שאיך זה פועל זה אחד מהם? זה מה שאתה בעצם אומר? שכבר עזבנו את זה. לא, לא כך עזבנו. כי זו שאלה פשוט מתקילה קצת. אני חושב שזה לא קשור למה אני יודע. זה קשור למה אני רוצה לחקור. ומה אני רוצה לגלות בתהליך. דווקא אני ממעט לדעת על היצירה. כשאני מתחיל יצירה, אני מכיר את הנפש שלה קצת, אבל אני לא באמת מכיר אותה. ואני מגלה אותה תוך כדי. והתוך כדי הזה בעצם הוא אף פעם לא נגמר בפרמיירה. הוא ממשיך וממשיך והוא אף פעם לא נגמר. והסיבה שהוא לא נגמר, כי באיזשהו מקום אני בעצם לא יודע. אם הייתי יודע, אז זה כבר היה מוכן, מוגש, יודע, הנה. אבל אני לא יודע. אבל אני ממשיך לחקור. יש משהו שקשור ביצירה ובתהליך יצירה וליצור כוריאוגרפיה שהוא עבודה עם אנשים. ואחד הדברים היותר משמעותיים בעבודה עם אנשים זה להביא אותם במיטבם, שהם ייתנו את הפירוש שירגש אותי ובכלל, שהוא הרבה מעבר מההתבוננות על כוריאוגרפיה, על הארגון, על התנועה, על הקצב, על המוזיקה, על החיבור בין האלמנטים. זה דבר מאוד חשוב, מאוד משמעותי בתהליך, זה לארגן
קומפוזיציה, שפה. בסוף, היכולת של, של, שלי כיוצר זה גם להגיע עם אנשים לכך שיש להם איזה ארגז כלים שבו הם יכולים ליצור את הרגע שאני יכול לקרוא לו נכון, אני יכול להגיד, או, זה זה, הוא הרבה מעבר למה שאני יודע על, על תיאטרון. זה קשור גם למה שהם יודעים, הרבה מאוד למה שהם יודעים. אתה בעצם התחלת לדבר במשפט הזה על, על האיכות של המפגש עם הרקדנים. ושזה שוב, כמו תחושות, זה אולי עוד נקודת משען מאוד מהותית בעבודה שלך. הייתי שמח לשמוע קצת על איכות המפגש עם רקדנים בפרספקטיבה של השנים. מה למדת עם השנים על מפגשים עם רקדנים? איך התפיסה שלך את עבודה עם רקדנים התפתחה לאורך השנים? אני תמיד מדבר על שכלול בתהליכים, או על הזמן שהוא מאפשר שכלול. אני מרגיש שאני מסתובב עם איזשהו צרור מפתחות. במפתחות האלה בעיקר פותחים אוצרות בלומים שגלומים ברקדנים. אני לא צריך כל כך ללמד אותם, אני צריך לפתוח שם משהו שכבר קיים הרבה פעמים. גם לומדים, גם יש דברים חדשים, אבל בייחוד יש גילוי ואת האפשרות של לפתוח משהו שגלום שנמצא בכם. אתם, אנשים, רקדנים שאני עובד איתם. זה חלק מאוד מאוד משמעותי. עכשיו, הצורה המפתחות הזה הולך וגדל. פעם לא היה לי צורה מפתחות, לא היה לי בכלל. ואני מרגיש שפעם הרבה פחות ידעתי להשתמש בהוצרות האלה של הרקדנים. ולכן גם ההצעה שלהם הייתה הרבה פחות עשירה. וגם לקח הרבה יותר זמן, אם כבר זה נפתח, אז עד שפתחתי את המטמון הזה לקח המון זמן. אז זה דבר מאוד משמעותי, כמה זריז עכשיו יכול להיות התהליך הזה של פתיחת המטמון, לפתוח אותו ולהשתמש. ולמה זה קשור, המפתחות האלה או המהירות לסוג מסוים של מילוליות, לגישה מסוימת, לסבלנות מסוימת? מאיפה השכלול שלך, מה התפתח אצלך? למדתי יותר ויותר שרקדנים זקוקים לסייפטי נט. וכדי שהם יוכלו להיות שמחים, בלי להיות עדיין חסרי ביטחון, עדיין לא יודעים, אבל שמחים. עכשיו, safety net זה לא דבר שמשתמשים בו. אתה לא נופל, הוא שמה. עדיף לא ליפול. אבל אתה יודע שאם תיפול, אתה לא יקרה לך. ה-safety net הזה הוא... הוא חלק, אבל הוא חלק מאוד חשוב מאמון ביני ובין בן אדם, אדם שאני עובד איתו. ואז אדם יכול לצחוק על עצמו, אדם יכול לחשוף את עצמו, אדם יכול להודות בחולשותיו, אני יכול לעשות את זה איתם. וכשאנחנו מתחברים למקומות האלה, החלשים שלנו, יש לנו את ההזדמנות באמת לבנות, לחזק, לרפא, להשתכלל. יש הרהור, גם אצל אנשים וגם רקדנים, והמכנה המשותף הוא מאוד מאוד משמעותי, ההרהור על הגוף ועל תנועה שלא מקבל מספיק דיון. לומדים פוזיציות, עובדים ממקום שהוא תחרותי, מנסים להתחזק, מנפחים שרירים, רוצים לקפוץ הכי גבוה,
הערעור הזה שדיברתי קודם עליו של הוויתור, של תחושת plenty of time, שבתוכה דווקא אפשר להיות הכי זריז בעולם. היכולת לבטל אמביציה ויותר סקרנות של גילוי. להבין שתנועה היא לא תלוית מוזיקה, למצוא את הגרוב הפנימי, את השקט, את הביטול התלות של שלך במראה, ולהבין שמראה מרעילה את הנפש. הגוף שמשתכלל ויכול לבצע תנועה תלת-ממדית בלי לראות ולדעת שהוא מדויק. להבין שיש מרקמים, להבין את החלוקה בגוף של המפרקים והתפקידים, ולהרגיש איך שמרידיאנים, הדבר שמשל זרימה ומרידיאנים, זה לא רק דבר שקשור לרפואה, אלא קשור גם לאיך אנחנו מתנהלים בעולם. הסובלימציה שאנחנו יכולים לעשות לטירוף שלנו, לתשוקה שלנו, למיניות שלנו, להומור, לכעס, וליצור מהדברים האלה שמשמעים לפעמים אולי אגרסיביים או שליליים או הורסים, ולהפוך אותם לאלמנט בונה בתוך תהליך ובתוך פירוש של רקדן או יוצר. לכל זה צריך כלים, צריך דיאלוג, צריך להיות מסוגל לתת דיאלוג. ולדברים שהופכים אחר כך מאוד משמעותיים במה שצובע את העבודה ואת התהליך. באיזה אופן, כל מה שאמרת עכשיו, שזה כמו אלה זרמי עומק של העבודה. מה זה עומק? זרמים, mm-hmm. זרמי עומק. באיזה אופן נכנסות לתוך זה, משתלבות בתוך זה החלטות אסתטיות? ועד כמה, ובאיזה אופן זה הופך, זה סוג, עד כמה, ובאיזה אופן זה מתרגם את עצמו לאסתטיקה, עד כמה זה קשור לאסתטיקה? רוצה מים? כן. תודה. עוד פעם, שאלה, שגם התשובה בה נמצאת כבר בנורא יפה, כי אפשר, כשאני מדבר על כל מה שמדבר, אפשר לחשוב שאני מדבר על איזה עולם שנתי של תחושות, אבל זה ממש לא. זה עולם מאוד פיזי, שמאוד מאוד קשור לצורה מדויקת, וגם שאיפה להגיע לדיוק. עדינות חשובה לי, אבל דיוק זה הדת שלי. ובאמת אני מרגיש שאני הפסקתי להפריד בין צורה ותוכן. בלבלו אותי כשגדלתי ואמרו לי, אל תסתכל בקנקן, אלא רק על מה שיש בתוכו. ובאמת בלבלו אותי, כי זה... זה מה זה לא נכון? זה גס. זה מלאכותי, אין באמת הפרדה כזאת. לפעמים אנחנו... נדרשים לדבר על אלמנט, אז אנחנו עושים את ההפרדה הזאת, אבל זה מלאכותי. Okay. רוצה לשאול משהו על משהו ספציפי שקשור לצורת העבודה שלך בסטודיו. זה ככה, אנחנו הולכים, זה טיפה יותר מקצועי אולי. יש לך שיטה או דרך עבודה שמשרתת אותך כבר, מאפיינת את תהליכי היצירה שלך כבר די הרבה עבודות. נדמה לי שזה התחיל בווירוס, וזו מה שאתה קורא סשנים. ורציתי לבקש שתספר קצת על דרך העבודה הזו, וקצת על איך הגעת לזה, ומה זה נותן לך, כי אני חושב שזה משהו שדי, מצאת אותו, הוא מאוד משמעותי בתהליכים שלך, והוא די ייחודי. אני אעשה לאוטינג. לא, פשוט, כן, כי לא, אני לא זוכר שמיללתי את התשובה לשאלה הזו. זה ממש, אתה צריך להמציא.
כי אני באמת, אני תוהה אם יש לי דרך עבודה. כי אני יודע שחשוב לי שלא, אני לא רוצה להיות בעל סגנון. זה לא אותו דבר. לא, זה ממש לא אותו דבר. אבל זה גם קשור להגיע לתהליך רענן, וכן להשתמש אולי בקודים, חוקים, אבל הרבה פעמים הקודים והחוקים של כל תהליך הם קודים לתהליך עצמו, וחוקים לתהליך החדש. ואני מרגיש שמה שצובע את העבודה עוד יותר קשור דווקא לקודים החדשים והחוקים הספציפיים. אני מתכוון לזה שכל עבודה היא קצת כמו איזה מגרש משחקים. ולמשחק יש חוקים, ואנשים צריכים לדעת את החוקים כדי לדעת לשחק. ואפשר לשחק בהמון רמות, אבל אתה קודם כל צריך לדעת את החוקים. אז מאוד חשוב לי בתחילת תהליך לשתף את הרקדנים, איזה משחק אנחנו מתחילים לשחק, ומהם הקודים והחוקים הספציפיים של התהליך של היצירה הבאה. אתה יכול לתת דוגמה למשל? שדה 21, מישהו ראה? אוקיי. מי לא ראה? בשדה 21 היה קוד, למשל, בתוך מה שאוהד דיבר עליו, שקוראים לו סשן. חיברנו תנועה. יצרנו תנועה, לא רק אני, גם הרקדנים, יצרנו משפטי תנועה, ואז אילצתי אותם לעשות כמו מופע, להשתמש, כבר מהיום הראשון, שהיה לנו מעט מאוד חומר תנועתי, אילצתי אותם להשתמש בחומר הזה בסשן של, באורך של כשעה. היה משהו מאוד ריק. בתהליכים אחרים, למשל, היינו עושים אימפרוביזציה. וממלאים את החללים הריקים בין התנועות המובנות עם אימפרוביזציה. בתהליך האחרון אסרתי על הרקדנים לעשות אימפרוביזציה. היה איסור, זה היה קוד. אין אימפרוביזציה. אתם רק יכולים לעשות דברים שכבר חוברו ולמדתם מראש. בתוך תהליך קצר או יותר ארוך. דבר נוסף, למשל, שהיה הקוד, זה שאסור לזוז ביוניסון. אנשים ידעו תנועה של אנשים אחרים, אבל היה איסור מוחלט לשני אנשים לעשות אותה תנועה באותו זמן. מי שראה את שדה יודע ששברתי את החוקים. וזה אחד הדברים שאני מאוד אוהב לעשות, זה גם לשבור את החוקים שלי. אבל הם מאוד עוזרים לי החוקים האלה בתהליך, ואחרי זה מותר גם לנו לשבור את החוקים. אולי רק כדאי להסביר שכל זה קורה כאשר באמת כל יום של חזרות אתה עושה סשנים כאלה, שבהם בעצם לאורך 40 דקות או שעה או פחות או יותר, אנשים מבצעים את החומרים בהתאם להנחיות מסוימות שגם משתנות לפעמים מיום ליום. אז בעצם יש סוג של מופע כל יום. ואיך זה, באיזה אופן זה משרת את הקומפוזיציה? באיזה אופן הקומפוזיציה נגזרת מתוך הסשנים האלה? הסשנים האלה בעצם מראים לי דברים שאני לא יכול לדמיין. זה היופי של הסשן. זה לא רק שאני לא יכול, גם לא מסוגל. הסשן הזה מראה לי פתרונות חדשים. הדמיון שלי והיצירתיות שלי טבועים שם באיזשהו מקום. אבל התוצאה של הסשן, התוצאה של ההצעה הזו, היא משהו שהוא הרבה מעבר למה שיכולתי לדמיין. וזה הגילוי שהוא הכי נאה לנו בתוך תהליך, כי אנחנו מגיעים למחוזות שלא רק שלא היינו בהם, גם שלא ידענו, לא יכולנו לדמיין שהם קיימים. אנחנו נוסעים לטיול בווייטנאם, אנחנו יודעים שהיא קיימת. אנחנו מגיעים למקומות שלא ידענו שהם קיימים.
אני חושב שמה שהשתכלל עם השנים, ומתהליך לתהליך הופך להיות יותר משמעותי או יותר באמת משוכלל, זה באמת סוג של אינטליגנציה קבוצתית, שאתה יוצר עם הרקדנים שלך בתוך הלהקה. והשימוש בכישורים שלהם וביכולות שלהם הופך להיות יותר ויותר אינטגרלי, יותר ויותר, כאילו אתם חולקים יותר ויותר, השפה שאתם חולקים הופכת להיות יותר ויותר מרכזית. האם אתה יכול לדמיין את היצירה שלך מגיעה לאן שהיא הגיעה בלי היכולת לעבוד עם אנשים ככה לאורך זמן ולבנות משהו בסוג של מעבדה יומיומית? זה לא קשור אם אני יכול או לא יכול, כי אני יכול להגיע לקבוצה של אנשים שאף פעם לא עבדתי איתם, ואני יכול ליצור עבודה, ויכול להיות שזה גם יהיה אפילו תהליך מעניין. אני עשיתי החלטה לפני כמעט 20 שנה, שאני לא יוצר יצירות חדשות מחוץ ללהקת בת שבע. אם אני עובד עם להקה בחול, זה על יצירות שכבר קיימות, שכבר עשיתי. אני יוצר רק עבור הרקדנים. וזה קשור לא למה אני יכול ולא יכול, אלא זה קשור לאיפה אני יכול להיות במיטבי. וגם איפה הכי כיף לי. אולי זה אפילו עוד יותר חשוב. זה איפה הכי כיף לי. איפה אני רוצה לבלות, עם מי אני רוצה לבלות בתהליך. יש לי מפגשים נפלאים, משמעותיים ביותר, עם רקדנים שראיתי אותי, שאני מכיר אותם יומיים, שלושה. אם להקה בחול עושה היצירה שלי, אז בדרך כלל לא אני מלמד את היצירה. יש אסיסטנט שעובד שם שלושה שבועות, חודש, תולי ב... ואז אני מגיע לשבוע. השבוע זה הרבה זמן אפילו. אבל בשבוע הזה אני לומד המון. אני נהנה מהמפגש. המפגש מציע לי משהו מאוד ספציפי, שהוא הסתכלות מאיזה זווית אחרת על יצירה שכבר עשיתי, עם רקדנים שצריכים לקבל את המפתחות שדיברתי איתם עליהם קודם, עם אנשים מאוד מוכשרים, עם אנשים עם הצעה שונה, שפותחת בפניי פתאום איזו אפשרות אחרת לראות את היצירה, וגם כמובן יכולות הפקה, ויכולת עוד פעם לדייק ולדקדק בדברים ש... דורשים זמן ואמצעים. אבל עדיין עשית החלטה. אבל עדיין החלטה זו גם קשורה לאיזושהי נאמנות, וגם קשורה לזמן. זה לוקח זמן, תהליך כזה. ואם אני אעשה אותו במקום אחר, הוא כן יבוא על חשבון הקשר והעבודה שלי עם הלהקה. אז זה קומבינציה. כי אם רוצים, אז אפשר למצוא זמן. אבל זה קומבינציה גם של הנאמנות וגם של ה... השאלה היא, האם הדבר הזה שקראתי לו אינטליגנציה קבוצתית, עד כמה הוא, הפיתוח שלו הוא משמעותי עבורך, כיוצר? מאוד. ארגז הכלים הזה שאני מנסה לתת לרקדנים, אנחנו קוראים לזה גם ארגז כלים, מאפשר לנו שפה משותפת ומאפשר לנו להיפגש עם, בעזרת קודים ולהגיע בזריזות לרגעים גאוניים ולרגעים גאוניים לא שלי. הרקדנים שלי הם הגאונים. משהו אחר, מאחר שהרקדנים בחוץ לארץ לא עברו את כל התהליך המדהים הזה שאתה מדבר עליו. הסיבה שאני מסכים לעבוד עם להקות אחרות היא כי קודם כל יש הרבה מאוד משותף בסוף בתוצאה. ואני יכול להתחבר ואנחנו מתחברים אחד לשני ולקהל ובזכות מה שכן עובד, מה שכן משותף וכן דומה. ו-
וגם, אני לא רוצה להכליל על הרקדנים, כי יש רקדנים נפלאים בארץ גם, יש רקדנים נפלאים שמעולם לא עבדו איתי, מעולם לא עשו, ואולי גם לא יעשו גגה, ועדיין הם יהיו רקדנים באמת נפלאים, כי הם מחוברים לאיזה הרהור שהוא דומה, גם אם יש לו שם אחר. לכן כן אפשר למצוא את הרקדנים הנפלאים האלה בלהקות האלה. זה ברור שאם אני הייתם יותר זמן, זה ישפיע וזה חלק מאוד משמעותי, ואני אומר את זה הרבה פעמים מתוך תהליכים, זה התחושה שאתה כל יום פורץ מעבר לגבולות המוכרים שלך. ולא חשוב כמה נפלא אתה, עדיין אתה בתחושה יומיומית של פריצת הגבולות הזו. והדבר הזה הוא דורש זמן. אם אני נמצא עם רקדן 10 ימים, אז הוא הפריצה הזו, והגבולות עוד יותר רחוקים, עוד יותר משמעותיים. כן, מיד, בפגישה עם רקדנים טובים, ויש רקדנים טובים בעולם, הפגישה מיידית איתם היא משמעותית. ואני עשיתי איזושהי פשרה, אני עושה איזושהי פשרה בזה שאני מסכים לעבוד עם רקדנים שלא יצא לי לעבוד איתם, ואני עושה איזושהי פשרה מבחינת, כי אני גם, אחד הדברים הנפלאים זה להיות שיש לך להקה שאתה עובד את זה, שאתה איתם, יש פרמיירה ואתה איתם, ועוברת שנה ואתה איתם, ועבודה שעשית לפני שנה אתה יכול לגעת ולחזור עליה ולפתח, וגם כשרקדנים מתחלפים עדיין יש תחושה שאתה פורץ את הגבולות המוכרים האלה. כשאני בא לשבוע ואני עוזב אותם, אז הם קצת נשארים יתומים מהבחינה הזו. ואז הם גם יכולים ליפול למניאר אותך. והרבה פעמים באמת העבודה יכולה, אני יכול לבוא ולראות מופע ואני יכול להיות מובך. מובך ממנו. אני מנסה שיהיה לי איזשהו איזה סיסטם, איזה קונטרול, איזשהו משהו בהתקשרות שהם מבינים שהם צריכים לשמור על קשר איתי עם האסיסטנטים שלי, ויש איזשהו קשר ששומר על העבודה. זה לא פלנקצ'ואטד. עניתי לך לשאלה? לאור מה שאמרת עכשיו, האם בגלל זה אפשר להבין את הצעד של מרס קנינגהם, שלא אפשר אחרי מותו ללהקה להמשיך לפעול? שבהתחלה כשקראתי את זה, זה נורא קומם אותי. כאילו חשבתי אולי זה אגו, אבל עכשיו, האם מה שאמרת עכשיו, אני יכולה מזה להבין את דרך החשיבה שלו. אני, אתם יודעים על מה שמרס קנינגהם? מה שמרס, שהוא, הלהקה שלו בעצם מלי סיימה. סיימה בניו יורק, אני חושב, את הקיום שלה. מעניין שמה שלא הסתיים, אגב, אם את רוצה היום לקנות עבודה של מרס קנינגהם, את יכולה. ידעת את זה? וזה מחשיד אותו. מחשיד אותו. כן, אבל אני חושב שאת זה הוא עשה, אבל גם בשביל לספק עבודה. אני מאוד מאוד אוהב את מרס קנינגהם. אני חושב שההחלטה הזו היא החלטה פרקטית. לקיים להקה בניו יורק זה נון-סטופ פונדרייזינג, זה נון-סטופ עבודה שאני חושב שעם הכוריאוגרף, מנהיג של להקה כזו, כבר לא בחיים, זה הרבה פחות סקסי. הסיכוי לזה להתקיים ברמה שהוא היה קיים קודם קטנה מאוד. העובדה ש להקות יכולות עדיין לפנות לפאונדיישן של מרס קנינגהם, להקות שמעולם לא רקדו עבודה של מרס קנינגהם, ויכולות לקנות עבודה שלו ולבצע אותה, אומרת לי שזו הייתה החלטה פרקטית ולא אמנותית. כי הרקדנים שלו הם אלה שעכשיו לא יכולים לרקוד יותר את העבודות שלו. ואני יכול. מה זה בעיניך כישרון? אנחנו אומרים כישרון. אתה אומר את זה הרבה, אני אומר, כולם אומרים את זה. אבל בעצם מה זה? תראה, יש אנשים שיש להם את הכישרון להגיע רחוק עם מעט כישרון. זה גם כישרון. כמו מדונה. כמו מדונה, הוא אמר. זה כישרון. להגיע כל כך רחוק. כשאתה אומר על מישהו שהוא מוכשר, למה אתה מתכוון? כן. אני חושב שבמ...
what turns me on כשאני רואה רקדן, ואני יכול לחשוב על אלה שעושים לי לבכות, נאמר. אני חושב שזה קשור לאינטליגנציה גופנית שהיא ברובה בלתי נרכשת, בלתי נלמדת. שהיא קשורה לאוצרות האלה שדיברתי קודם, שאני יכול לעזור למישהו לפתוח, זה, אבל היא שמה לגמרי. לפעמים אפילו אני יש אנשים ש... יש רקדן בלהקה אצלנו, שהוא היום כבר 10 שנים בלהקה, ובאודישן שלו הוא היה אז בן 16.5, הוא בא עוד כילד לאנסמבל, באמת בכיתי ממנו, ומה שהוא עשה אז, הדבר הנפלא הזה שגרם לי לבכות, אני מרגיש שלצערי, לא הצלחתי לשמור, לא הצלחתי לעזור לו לשמור עליו. קצת כמו ילד שלומד ללכת ומאבד את ה... אני חושב שאולי אם הייתי פגש אותו היום, כי פגשתי אותו, אני הייתי הרבה פחות משוכלל כשנפגשנו. גגה, השכלול העיקרי שלה ושלי, באמת קרה ב10 שנים האחרונות. אני חושב שאם הייתי פוגש אותו היום, הייתי יודע יותר לשמור על הדבר הזה. הוא בסדר, יש לו עוד היום אוצר בלום והוא נפלא וזה, אבל אני חושב שכן, הלך משהו לאיבוד. אגב, זה גם קשור לזה שאדם מוכשר בעצם אף פעם לא מממש את הפוטנציאל שלו. אני חושב רק אדם עם כישרון קטן יכול לממש את זה. ובאמת אדם עם כישרון גדול, אין סיכוי שיממש את הפוטנציאל שלו, ולא צריך לצפות לזה בכלל. וכישרון בריקוד, זה קשור באמת לאינטליגנציה הגופנית הזו, שזה קשור הרבה מאוד גם למוזיקליות. קורדינציה. היכולת של אנשים להשתמש בהד של התנועה, באופן טבעי. אנשים שקוראים מהם דברים בגוף, לא בגלל שהם חושבים, אלא יש שם משהו בחיה שבהם, ובאיך שהם נהנים מתנועה, ובאיך שהם נדיבים עם התנועה. החיבור בין התשוקה והיכולות והדמיון שם, מן המשולש הזה של תשוקה, יכולות ודמיון, הוא במיטבו. מה החלק של הדמיון בתוך זה? מה החלק של הדמיון? 30%. לשלושה. 33. אוקיי. לא, באמת. מה... דבר על דמיון. מה... עוד מילה שאתה מרבה להשתמש בה, זה פנטזיה. וזה קצת מילת קוד כזאת בשבילך, שאתה מתכוון, זה כמו כותרת להרבה דברים שאתה מתכוון אליהם אצל רקדן. אתה יכול להסביר למה אתה מתכוון שאתה מדבר על, על הפנטזיה של הרקדן, על האופן שבו הוא משתמש בדמיון שלו בזמן שהוא רוקד? אני חושב שאולי דמיון... אם אנחנו רגע, כל אחד עכשיו מנסה לחשוב, מה זה, מה הדמיון שלי? מה זה המרחב הזה? ואם אנחנו מזהים שהמרחב הזה הוא הרבה יותר עצום מהעולם המילולי שלנו, למשל. מין מודעות ברורה כזו. זה דבר ענק שהרבה יותר גדול מה... אני חושב שגם זה קשור לסטייט אוף מיינד שבו אני ממליץ לאנשים, וגם ככה אני חושב פועל, אנחנו הרבה פחות מציבים מטרה, ואז מנסים להשיג אותה או להגיע אליה. אנחנו הרבה יותר בסטייט אוף מיינד של מכלול אפשרויות. המון דברים יכולים לקרות, לא דווקא מטרה אחת. המון דברים יכולים לקרות. עכשיו, המון דברים האלה הם לא איזה דבר, אנחנו כן, אנחנו הולכים לזהות, אבל זה לא מטרות, אלא זה מכלול של אפשרויות. פוטנציאלים. כן, ואז העשייה שלנו של הרגע, האיכותית, אני מקווה, יכולה
להביא אותנו לאחת מהמכלול האפשרויות האלה. וחוסר הידיעה הזו בעצם של לאן בדיוק הולכים, אבל כן יודעים שבמכלול האפשרויות האלה פותח איזה עולם מאוד ענק. אז הדמיון זה בעצם קשור ליכולת שלך לדמיין את מכלול האפשרויות. נכון, אני חושב שבאמת בן אדם עם דמיון גדול אין לו בחיים. כן. ככל שאתה יש לך יותר דמיון, יש לך פחות הפתעות. כי אתה כבר יכולת לדמיין את הכל. כל האפשרויות כבר ראית, למה להיות מופתע? אז אני באמת מעט מאוד מופתע. סבא שלי פעם ראה עבודה שעשיתי בטלוויזיה, והוא אמר לי, הוא מאוד התרגז, זה מאוד קומם אותו, והוא אמר לי, תפסיק כבר לעשות דברים שהם אפילו מעבר לדמיון. אפשר לדמיין משהו שלא מכירים, שלא יודעים כבר? זו השאלה הגדולה של מדע בדיוני, שכמה שכולם מתאמצים, לא מצליחים לחשוב לדמיין חייזרים אחרים, חוץ מאשר אפורים עם ראש גדול ואצבעות דקות. יש משהו מאוד מעורר רחמים בניסיונות של מדע בדיוני לצאת מהגבולות של, של, של מה שהם יכולים לדמיין. אבל זה גם קשור, אבל זה בעולם המילולי עדיין. אני חושב שבעולם הלא מילולי יש הרבה יותר אפשרויות. שמעתם את השאלה? זה יפה. תנסחי עוד פעם. השאלה אם אפשר לדמיין, לדמיין משהו שלא מכירים. כן. אני חושב שזה יותר קשור לעוד משהו שהוא מאוד משמעותי לי, וגם בעבודה, זה הקטע של זמינות. availability, שהגוף יכול להיות במצב של זמינות לזוז. הרבה פעמים הגוף נמצא במקום נעול, אבל אם אתה נמצא, תרגיש שאתם זמינים, אתם זמינים לקום, אתם זמינים לשכב, אתם זמינים לסיסטרה, אתם זמינים תרגיש מין זמינות כזו בגוף, לכל דבר, אבל זו זמינות שהיא מגיעה לרמה מולקולרית, לא רק להרים את הרגל, אלא להרגיש באמת את המולקולות, להגיע למצב של זמינות. והזמינות הזו, היא יותר אפילו אולי משמעותית מראיית, מה שאמרתי קודם, ראיית האפשרויות. ראיית האפשרויות זה רק חלק מאיך שאנחנו מתייחסים ליקום. הזמינות הזו היא יותר אולי משמעותית. מה שאנחנו מכירים מתייחס למה שאנחנו מכירים או למה שאנחנו יודעים שאנחנו מכירים. מבינה, יש כאילו חלקים שלמים שאנחנו יודעים ואנחנו לא יודעים שאנחנו יודעים. אז גם אם ההפתעות, הדברים החדשים בחיים באים מהמקומות האלה, זה בעצם לא משנה, זה כבר עניין הגדרתי. אם זה בא אם אנחנו יודעים את זה ורק מדי פעם נוגעים בזה, או שזה חדש לנו? את מבינה למה אני מתכוון? לא יודע, אולי. אתה פתחת את הדרך של גגה, ואני מבינה שזה האופן שבו הרקדנים שלך עובדים ביום-יום שלהם. רציתי לשאול מה דעתך על הכשרה של רקדנים בדרך הזאת מגיל צעיר. זאת אומרת, האם העבודה הזאת היא תספק אותך כשיבואו אליך הבוגרים של הדרך הזאת? אם היית בונה בית ספר לרקדנים, האם הדרך הזאת, אתה חושב שהיא תספק אותך במוכנות שלהם, בהכשרה שלהם לקראת המקצוע הזה? זה שאלה, הרי מה שמספק אותי בסוף עם הרקדן, זה לא כל כך רק השיטה או השפה או הבית ספר, אלא זה הוא. הכישרון שלו, האישיות שלו, התשוקה שלו. אז זה שבן אדם למד גגה בפירוש לבד, בפני עצמו, לא יכול לספק אותי. אם השאלה שלך, אם גגה זה אמצעי שיכול להכין רקדן למפגש איתי ככוריאוגרף או מישהו אחר ככוריאוגרף, אני מסתכל לגגה כאל high education קצת. אני פחות
נותן אותו לגיל צעיר. אולי זה יקרה. אני הייתי שמח עם ההרהור הזה של, שיש בגגה, כי גגה זה לא סגנון, גגה זה לא שיטה. גגה זה, כשקראתי לזה, זה ארגז כלים ש... ואני עובד עם רקדנים, רקדני בלט, אני עובד עם רקדנים שהרפרטואר שלהם דורש מהם להיות על פוינט, דורש מהם לעשות עבודות קלאסיות, אחרות בגישה ובאופי ובאסתטיקה. ודווקא הרקדנים המוכשרים מביניהם משתמשים בגגה בשביל לעשות את מה שהם עושים שלא קשור בכלל ליצירה שלי. אז אני לא יודע להגיד את זה. אני לא יודע. אני מאוד נהנה דווקא לפגוש עם אנשים שכבר התחנכו, שכבר למדו, שכבר יש להם גוף, לפעמים אפילו קצת נעול או מסוגנן, והרגעים האלה והזמן הזה שבו הם יכולים להתחיל להשתמש בארגז הכלים הזה, מביאים הצעה שאני לא יודע אם הם היו עושים רק גגה, הייתה קורית. אני לא יודע. אבל אפשר להגיע למשהו בדרכים שונות, ואפשר להגיע באותה דרך להגיע למקומות שונים. אז אני לא יודע. לא, אבל אני חושב שאתה מתייחס לגגה כחינוך גבוה, אני חושב שהוא משמעותי. ואני חושב שזה נכון גם לומר שבאמת יש משהו באופן שבו גגה נלמד ומועבר. שלפחות כרגע, בינתיים, נראה שעוד לא, שהוא פחות מתאים לאנשים יותר צעירים. ויש איזו מגבלה של גיל 14 או 15, פחות או יותר, שמתחילים. נכון. רציתי לבקש אם אתה יכול יותר להרחיב על הנקודה הזאת שאמרת שבזמנו היית אומר שכל אחד יבין בעבודה מה שהוא רוצה. ואני זוכרת שכששמעתי את זה אני די זועזעתי, כי תמיד חיפשתי פרשנות יותר ברורה. וכשאמרת את זה בזמנו זה נראה לי מאוד מתנשא. אז במשך הזמן, שעברו השנים, השתכנעתי דווקא שיש צדק בגישה הזאת שכל אחד יבין מה שהוא רוצה. אז עכשיו קצת הפתיע אותי מאוד לשמוע שאתה אומר שאתה עברת מהמקום הזה למקום שרוצה שיותר יבינו אותך. אז רציתי קצת שתסביר קצת יותר על זה. זה ברור שבסיכומו של דבר, כשתצאי מהחוויה, את תביני, תכילי חוויה שקשורה ליכולות שלך. לי חשוב לא רק מה שהבנת. נאמר שנקצין את זה. אם עשיתי מחזה בסינית, מבינה סינית? אני מרגיש שהעבודה שלי יכולה להיות לאנשים מסוימים סינית. ואז אם יבואו ויצאו מזה, מה זה היה? ואז יכול להיכלל, כל אחד ייקח ויבין מה שהוא רוצה. זה גם חולל בתוכו, הוא לא יבין. ואין לו מה לקחת. אז קודם כל זה ברור שבשביל שאתה צריכה להבין סינית, צריכה להבין אותי. אני קורא לזה סינית, בוא נקרא לזה סינית. צריכה להבין סינית. עכשיו, אני חושב שהפוטנציאל להבין סינית, הוא, כשמדובר בצריכת אמנות, הוא פוטנציאל שקיים ברבים מאיתנו, אבל הוא דורש איזה חידוד חושים, זמינות, להיפטר מ... point of reference, שגורמים לך ציפיות וחוסר יכולת לחוות את הרגע המשמעותי האמיתי שהיה בהצעה. ואני מגיש לך קומפוזיציה. אני מגיש לך מתח מסוים בין הרבה אלמנטים. אני נותן לך
ודיברתי על זה עם אוהד, על ההבדל בין צפייה בסרט וצפייה במחול, אני נותן לך את המרחב לעשות את הזום אין שלך, לעומת בסרט, עושים לך את הזום אין. עכשיו, אני רוצה שתעשי את הזום אין, שמאוד מאוד קשור לארגון ולזום אין שאני הייתי רוצה שתעשי. ובייחוד הייתי רוצה שתעשי את הזום אאוט. ובתוך הזום אאוט הזה תוכלי להכיל את הקומפוזיציה ואת והסיפור של הקומפוזיציה, כי אם למשל, אם אני משתמש בעבודה בטקסט, ואני משתמש בטקסט, וכל מה שבן אדם קולט אחר כך זה השתנתי עליו, כן? ויש לי באיזה טקסט מבול שהשתנתי עליו, וכל מה ש... וואו, משתינים פה, כן? ובעצם יש פה משהו שיש שש בנות שעומדות באלכסון, יש בחור שיושב על כיסא, הן עושות תנועה מאוד מסוימת, יש פה איזה בנייה של... הן מספרות איזה סיפוך בהמשכים, היה קרה משהו לפני ואחרי שבנה פה איזה רגע. יש המון דברים שקורים שהם הקומפוזיציה, והם בעצם יוצרים את החוויה, ואמורים ליצור את החוויה ואת כוונת המשורר. לא שתי המילים האלה השתנתי עליו, הם שם גם כן. ואז אני רוצה שתהיה מסוגלת להכיל ולחוות את זה, כי רק אז אנחנו יכולים לדבר בשפה שבה אני מדבר אלייך. כי אני חושב שגם עוד דבר שבלבלו אותנו, שעל טעם וריח אין להתווכח. זה הדבר היחידי שאפשר להתווכח. ברור שיש להתווכח. מה? אז זהו, זה כל הקטע שלא, בשביל לא להסכים, לא צריך, לא חייבים לריב. וזה דבר מאוד משמעותי שלמדתי גם, זה שאפשר להחליף כמעט כל קונפליקט בדיאלוג, גם כשאתה נמצא בחוסר הסכמה מוחלט. והפעולה שלי היא פעולת השכנוע. עניין אותי, אם אתה יכול לדבר קצת על תנועה ועבודה עם ובתוך מגבלה. מגבלה פיזית ולא רק. על תנועה עם ומתוך מגבלה. פיזית, אבל לא בהכרח רק. אני חושב שהשלב היותר משמעותי בהתפתחות של כל אחד מאיתנו ושלי, זה הגילוי כמה רחוקים אנחנו מלהיות מושלמים. כמה בעצם אנחנו מוגבלים. זה לא צריך להיות נכות או... קודם כל, להכיר במוגבלות. אז תמיד זה מתוך מוגבלות מסוימת. ובגלל זה קראת לי פריצת גבולות. אם את שואלת על כשאת אומרת מתוך מגבלה, את מתכוונת למשהו כמו פריצת דיסק, או את מתכוונת למשהו כמו דיסלקציה, או... אני חושב שאם באופן מוחלט אתה מבין כמה אתה רחוק מלהיות משהו, כמה אתה מבין שאתה חלש, אז אתה לא חושב מגבלה. אתה לא, זה לא עניין של מגבלה, אלא זה עניין של... למשל, אם כואב לי הגוף, כן? אז אני... העוגן של התחושות שלי יהיה דווקא תענוג. ואחת הסיבות שאני מחפש לנו, כי כואב לי תמיד הגוף, או כואב לי משהו, אז לא תהיה התעסקות במגבלה. זה כמו להתעסק במה אין. אני לא הגעתי לשכלול הזה. בדיבור שלי עם העולם וגם עם רקדנים, אני מנסה להימנע, ועכשיו גם עם ביתי הקטנה, אני מנסה להימנע מהמילה לא. אני מנסה להימנע מלהגביל. וזה לא אומר שאין גבולות והכל מותר, אלא יותר אני מתעסק מה כן, מה יש. ובכל, גם אם אני אהיה באמת משותק בגופי, עדיין יש. אחד הדברים היותר משמעותיים שקורה לנו בגוף זה זרימה.
הזרימה לא קשורה לתנועה למשל. אנחנו יכולים לראות רקדנים עם שרירים נפלאים ורגליים ארוכות וקפיצות ענקיות שלא זורם להם בגוף. וזה יכול להיות ברמה מאוד דוחה להתבונן בהם. אם אתה יכול לזהות את חוסר הזרימה הזו, אם אתה מספיק נמצא ברגישות וביכולת הזו של... יכול להיות אדם עם הרבה יותר מוגבל פיזית, אבל שיש לו זרימה ושיש לו עוד דברים, שיכול הרבה יותר לרגש מתוך המוגבלות הפיזית, אבל עדיין מתוך המרחב שהוא כן מצא בתוך מה שיש לו, והשכלול, גם לענג את עצמו וגם לענג אותי כצופה. אז בלהיות במה יש, ולא באיפה אני מוגבל, מאוד תוחם גם כן. ההפריה הדדית הזאת שאתה מעביר, או נותן את הכל, לא את הלא, בשיעור, ואז זה מתחבר לדמיון של אני לוקחת למקומות שלי, וכל אחד למקום שלו, וביחד יש איזושהי אחווה גם, זאת אומרת, הגגה גם מחבר, והמגבלה בעצם לא קיימת, בכלל אין מצב שיש מודעות. יש איזה מצב של נוכחות בלי מודעות, ואז לא מודעים, לא למגבלה, לא כלום, פשוט זורמים באותו רגע. זאת אומרת, פה אנחנו נתקלים בבעיה כשמדברים על גגה. כן, אני חושב לדבר על גגה, אבל זה דרך חיים, הדיבור. כן, כי אחד הדברים היותר משמעותיים, בשכלול של האנשים שאני עובד איתם, זה להביא אותם כן למודעות. דיברנו על זה קצת בהתחלה. אני חייב הייתי להגיד את זה בקשר לאין מודעות. איך אתה מתאמן בחיי היום-יום? זאת אומרת, איך האמון, מה האמון שלך באיזשהו אופן? מה ההשראה שנכנסת, אני רואה אותך לפעמים על האופניים, וזה עושה לי כזה, מה הוא רואה, על מה הוא מסתכל, על מה הוא שם לב? כאילו, מה זה האמון? זה אחת, והשנייה שמתחברת איכשהו, היא עכשיו בתקופה של שינוי, תמיד יש תקופה של שינוי, ועכשיו אנחנו כולנו חשים שינויים מכל עבר, ואיך בעבודה שלך, אם זה, איך זה מתעורר? איך זה מתחבר? אם יש איזשהו, איך קוראים לזה? necessity. Now. We have to change now. כזה מין, אם זה נכנס, באופן ישיר או באיזה אופן? אז תשבו נוח על הכיסא שלכם ותגלגלו קצת את עצמות הישיבה שלכם על הכיסא. תזיזו את הכתפיים, תפרידו את הצלעות מהמפסעה קצת. תשליפו קצת את העצמות מתוך הבשר. תרגישו איך העצמות מתחככות מבפנים בתוך הבשר שלכם. תזיזו את תוך כפות הידיים ותוך כפות הרגליים. תנו לאוויר לצאת. תרגיש את פרקי האגן זזים. תרגישו את ההד של זה אל תוך עמוד השדרה. אני עושה גגה. זה טעימה קטנה. בדרך כלל אנחנו לא יושבים על כיסאות. איך אני מתאמן? אני מלמד גגה. שם קורה... קטע מאוד משמעותי מה-workout שלי, אבל ההקשבה שלי לגוף היא לא רק בשיעור, היא כל הזמן, וגילויים, הבנות, תובנות, יכולות להגיע ברגעים של מקלחת, חיתוך בצל, הליכה, מנוחה,
חוזרים לתחושות. יש משהו שאני מנסה כל הזמן להבין איך הדבר הזה פועל. להבין איך הדבר הזה פועל, אבל לנסות לא להשתלט עליו. כי יש משהו כל כך אינטליגנטי במכונה הזו שניתנה לנו, ואני מנסה להבין מה הייתה כוונת המשורר שנתן לנו את המכונה הזו. אבל אין. אין אמרת. אין משורר. לא, אבל התכוונתי לטבע. לטבע. כן, איך הדבר המשוכלל הזה, כן? כשהוא יעיל, כשהוא עובד באיזון, אז אני מנסה להבין אותו, בלי לקלקל את הדבר הזה שאני יכול לקרוא לו החיה שאני. זה מין חיה כזו שיכולה, זה חיה עם המון דמיון. זה מה שאני מנסה להיות. ובתוך זה יש מאמץ ועבודה וכוח מתפרץ וזריזות ואיטיות ועבודה לעומק, עבודה קלה, תנועה במרחב, סטרץ'. יש איזושהי תחושה שלא יודעת, אני לא יודעת אם זה... כאילו לפעמים לי יש כזה What I did before, I changed it totally. עכשיו משהו חדש, צריך כל רגע כאילו מן טיונינג כזה ש... אני נורא אוהב את השאלה, את הדיבור הזה שלך עכשיו, באמת, כי אני אומר הרבה, ועכשיו, בזה שאני חוזר על עצמי קצת, אני קצת משעמם את עצמי, אבל יש משהו מאוד משמעותי ברעיונות חדשים. יש משהו מאוד משמעותי בלוותר על רעיונות ישנים. והרעיונות החדשים האלה הם גם הפתרונות החדשים. אז זה דבר שאני מזהה אותו, בהתנהלות שלי כבר הרבה זמן, זה לא עכשיו. אז כן, אבל זה לא קשור לי לעיתות שאנחנו, זה קשור לרעיון מאוד ברור שלפעמים יש לנו רעיונות שאנחנו נורא דבקים בהם ושומרים עליהם, למרות שהם, זה רעיונות לא טובים או הם לא עובדים, זה כבר לא הפתרונות. אז אני קצת כמו סטארט-אפ כזה שאני מנסה... זה ענה לך לשאלה? כן, כן, באיזשהו... באיזה אופן? אני כאילו מצפה, אבל זה לשמוע... באמת יותר, לאן החברה, לאן המוסדות, איזשהו מוסדות ש... זאת אומרת, אתה עובד באיזשהו מוסד. כאילו, אם זה גם ממשיך, הגלגל ממשיך, או שגם פה, בתור מישהו שיכול לנהוג, אם יש את השאלות שמה, גם כן, בתוך המוסד. אוקיי, אז זה בגלל זה אמרתי סטארט-אפ. אני באמת רוצה להרגיש שאנחנו סטארט-אפ באיזשהו מקום, ואני לא מרגיש נהג. אני מרגיש רוח במפרשים, אם כבר. מישהו אחר נוהג. All right. בנימה אופטימית. תודה רבה לכם. תודה רבה לרב. Mm-hmm.